السلام عليكم. זאת הברכה של האסלאם. السلام عليكم זה שיבוא שלום, שנחיה בשלום, שנרגיש בשלום פנימי, אישי. א' כל, אני באמת רוצה לברך את היוזמות של נשים עושות שלום וכל מי שיזם איתן על היוזמה הזאת, ואין ספק שאנחנו צריכים וצריכות יוזמות כאלו כל יום, לצערנו הרב. כמה שנשים הצליחו בזכות המקצועיות שלהן והלמידה שלהן להגיע למקומות, עדיין הנשים מודרות מהמקומות של קבלת החלטות. וזה לא שאנחנו לא רוצות להיות שם, אלא פשוט מאוד לא מתאפשר לנו להיות שם. והשאלה העיקרית, האם אנחנו נמשיך לשבת ולהגיד לא מאפשרים לנו, אז אנחנו לא נעשה מעשה כדי שזה ישתנה? בהחלט שכן צריך לעשות, וזה אחת היוזמות, ואני אומרת שזה צריך לחלחל בתוך החברה בכלליותה. אין טעם, הזכירו החברות שלי לפניי לגבי ועדת השרים ולגבי ועדת המומחים, ואחרי מאמץ כה גדול הוכנסו מספר מעט מאוד של נשים, אבל חשוב לזכור שאף אישה ערבייה ואפילו לא גבר ערבי נמצא שם. תתארו לעצמכם, אנחנו 20% מאזרחי המדינה, אבל במקומות של ייצוג וקבלת החלטות אנחנו כמעט ולא קיימים, וכל הזמן חושבים שהם יכולים ויודעים מה אנחנו צריכים וצריכות, והם מחליטים ורוצים רק לשגר לנו את ההחלטות שלהם, והם פלא שההחלטות לא מותאמות. אז נשים, ויסלחו לי שוב הגברים, ואני מאוד מחזקת את הגברים שהגיעו ומגיעים ועושים ביום יום כדי שהמציאות הזאת תשתנה, ואני כן רוצה להגיד לכם שעליכם מוטלת אחריות יותר כבדה מעלינו, כי יש לכם גישה לאותן מקומות שאפשר להשפיע ולשנות החלטות. חברות וחברים, אני לא יכולה לעמוד כאן, ואם אנחנו מדברים על שלום ונשים מנסות לעשות שלום בכל מקום וראשית כל בתוך הבתים, והם משלמים מחירים מאוד כבדים בחיים שלהם, אני לא יכולה לפסוח על העובדה שיותר מ-70 אנשים שנרצחו השנה הם נשים ערביות, וזה לא מנחם אף אחד, ולא רוצה כאילו שנתחלק בנטל. לא, אני לא רוצה שאף אישה תאבד את החיים שלה. אני לא יכולה לעמוד כאן ולא להזכיר את הרצח הנוראי שהתרחש בשבוע שעבר ביישוב שלי בעיר ערבי. נוראי בכל הרמות. נוראי ברמה של הטיפול ושל המחדל של הרשויות הקשורות לדבר. ואם נתחיל במשטרה, נגיע לרווחה, נגיע לבית הדין, נגיע לסביבה של אותה אישה. אני לא העניין, זה לא האישה הספציפית, אבל המקרה הספציפי רק מראה באיזה מצב אנחנו חיים. מהשלום בתוך הבית יהיה שלום כלל עולמי, ולשם אנחנו צריכות לשאוף, ואסור לנו לוותר. תודה.